אתה יודע איזה בושה זה משיח הרי זה רנטגן, הוא רואה את הכל, ויריחו בירת השם, אתה יודע, אומר לך. אתה יודע, המשיח היה לו איזה אחד שרושם, תרשום 0, 5, 2, אפסה, 7, 1, אפסה, ממשיך. אמרו לי, אדום, רכך, מסריע. 0, 5, 2, 2, דיט! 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 אבל מה אני עשיתי? של מה עשיתי? פתאום תורת הבן אדם נהיה קש, כתוב, ואורי שם קקש, פתאום תורת הבן אדם. כמו שגיח, הוקר אותו, שם אותו בנוצה של הקור, ומשיך הלאה. לא רואה. אתה הופך להיות רוצה, כמו שהיית סמרטוט כל החיים שלך, ככה. ואתה בתוך, בעולם הבא, לוקחים אותך בתוך צער רותחת, אחרי סעודה רביעית של איזו קהילה גדולה. ואתה גולש בתוך הצער. איפה שהיית שם, שואף אל מקומו זורח. איזה בושה זה עם משיח תופס בן אדם עם סמארטפון. חס את איזה, אתה אומר משיח לך, אתה משיח, כן. חתודה של המשיח. מה זה סמארטפון? שאל אותי. צורכי עבודה. מה אתה עובד? אומר, אני שומר על כולל. אני כל הזמן בחוץ מהשן. אני דואג שאולי כעצמו אנשים, מישהו אנשים אני מודיע. מה אתה מודיע? מודיע לאשתי, שתברח. איזה בושות משיח אותי. הרבה מורת הקודש בתרת הקודש, שאדם עולה למעלה, לוקחים את העיניים שלו ופשוט פותחים את כל מה שהוא ראה. כולם רואים מה ראית בעיניים שלך. איזה בושות, הראו את המשגיח שלך בבורט, אומרת, הרב איסה היה בחור הזה. פתאום ראית הבחור בחדר חדרים. אתה רואה את כל המלאכים. הוא יגיד, זה לא אני בכלל. אתה יודע? זה לא היה שלי הפלאפון. חבר'ה, איזה בדיחות. שמשיח לא יתפוס אתכם ככה, חבר'ה. אבל אני הקטן אומר, עזוב, הרב גלזר, מנית עכשיו, נית עכשיו פה, עכשיו זה, תכף תגיד אנשים לאסוף מים הביתה. לאסוף בקבוקי מים ושקי קמח, ולשתות מים מהגווריום. וגם לשמור מהסלע. אתם יודעים שאין לו בקטע. אחד, אחת. לא דיברתי על הפרעה, נראה לי שהרם קולטה, לא דיברתי על הפרעה. יש רבנים שאמרו לאסוף מים כאילו? באמת? במחילה. לא ידעתי שיש רבנים שאמרו לאסוף מים. לא ידעתי. חשבתי שזה בדיחה. לא, באמת שלא ידעתי, סליחה. אם רבנים אמרו לאסוף מים, אז תאספו מים. לא אכפת לי, תאספו מים, שידלק רמקול, נו. אור, אור, יש אור, אור אדום. שקט. איזה אומנות, איזה אומנות. שנים שלא ידעתי בכלל שיש פה מנורה. רבותיי, תקשיבו טוב. זה סיפור אחד. אני לא רוצה לדבר על משיח וגאולה, רוצים לדבר על משיח וגאולה, אבל לא בקטע של להפחיד ועוד מה תהיה. חבר'ה, אני מדבר על החיים שלכם. מה, אתה רוצה להתחתן עם סמארטפון? הגיע אליי בחור לא מזמן, לפני כמה שנים, מה זה לא מזמן? לפני 3 שנים בערך. אמר לי, הרב, אני מתחתן ואני מרגיש שאני עושה עוול לבחורה. אם היא הייתה יודעת מה נחשפתי בתור בחור, היו זורקים אותי במדרגות. אומר, האבא שלי הוא אדם חשוב ולכן אני משתדך איתנו. אומר, אם היו יודעים איפה אני נמצא, חטאיי מריחון בהם שכניי, אז ברחו ורחקו בגבולי. סמרטוט, זה אחד. יש לכם כוח לעוד סיפור? אני אעשה את זה קצר, אני מבטיח.